אחד. עומד על המשמעות של השמות של הפרשות. הפרשה נקראת תולדות. יבוא אדם ויגיד נקראת תולדות, כי מתחילים, ואלה תולדות יצחק. אבל יש לנו עוד פרשה שעוסקת בתולדות. ואלה תולדות נוח. גם שם התורה מתחילה בתולדות. למה שם לא נאמר שהפרשה נקראת בשם תולדות? אתה רוצה לקרוא על שם האיש? אתה רוצה לקרוא על שם האיש? אתה קורא לפרשה נוח. אז למה פרשת השבוע, איך אתה נקרות? יצחק! אתה אומר לא, אני קורא לתולדות, אז גם לא עתיקה תולדות. השם של הפרשה הוא מלמד, בפרשה הזאת זה כל כך חזק על המהות של הפרשה. יש בפרשה מלחמה. מה יהיה עם התולדות של יצחק? מה יעלה בגורלם? ואם כן התורה פותחת, אלה תולדות יצחק, יצחק בן אברהם, אברהם יצחק. לפי דעתי אחת השאלות הנוקבות פה בפרשה. האם יצחק אבין ידע מי האיש הזה שנקרא עשיו? האם הוא ידע באמת מה יש לו בבית? או שלא? יצחק אבינו הייתה עולה תמימה. הכל נעשה בשבילה. אברהם אבינו הייתה דמות אקטיבית. כל מקום שהוא הולך, קורא בשם השם, עובד, יוצא מהארץ, מקים מקומות, יוצא למלחמות. 0% סיכוי! חמישה מלכים את החמישה, איך אפשר להילחם שם בכלל? נלחם עצמו! יצחק? לוקחים אותו לעקידה, וכמה הוא היה? 4, 5? 97. אבא, איפה הסלע עולה? תמימות מוחלטת. יצחק אבינו לא עוזב את הארץ. לא עוזב את הארץ. שידוך? הוא נגמר לי שידוך? מה פתאום? הוא יושב והכל יגיע. שמעתי אחד אומר, אברהם אבינו זה חב"ד. ונשאר, אומר, כל העולם, יש איזה יהודי באיזה חור, גם שם הוא מגיע. לא! גם בשבילו יצא למלחמה בשביל איש אחד. לא. יצחק? ברסלב. יושב בצומת, הקדוש ברוך הוא יסדר לי. שמעתי אחד ברסלב, אומר, היה רוצה קולה. 12 בצהריים, עומד בצומת, עומד, אני רוצה. הקודם לא פתדה מקולה. הוא עושה צעקות. מישהו אומר, תשמע, אין לי, את האמת אין לי כסף. יש לי פחים, אתה רוצה לשתות? זה פרסה. הקודם שפוך יסדר לי את החיים. יעקב אבינו! השילוב הזה בין אברהם לבין יצחק. זה יעקב אבינו, זה תורת הרב קוק. השילוב בין הכלל אחת השאלות הכי גדולות שיש לאדם שהוא איש מעלה, עד מתי אני דואג לעצמי ומתי אני יוצא לעולם, לישראל, לצבא? מתי, מה היחס הזה בין הפרט לבין הכלל? שאלה כל כך קשה. אתה מתייעץ עם תלמידי חכמים גדולים שיכריעו לך בשאלות האלה. כל אחד חושב, הוא גואל את העולם. יש לו חלב בשפתיים, הוא אומר, אני הולך להיות, מה אתה הולך להיות? שם, אימא, דג, תיבנה! אנחנו, עם ישראל, עושים את הכל לאט. יצחק, שני בנים, יעקב, שניהם, אותו אבא, אותו אימא, יוצאים באותו רגע! עד גיל 13 אותו דבר. בגיל 13, ויגדלו הנערים. מי יוצא ראשונה?
מי יוצא לחיים? יוצא לשדה. מי מקים מלכות ראשונה, אלוהים? מי מקים ראשון את המלכות? בסוף הפרשה אתה כבר מתעייף. אלה המלכים לפני מלך עומד, מלך תימן, מלך געתה, מלך קנאת. רשימה ארוכה, כל הרבה מלכים. ומה יעקב אבינו? עד אבוא אל אדוני שעירה. ואנוכי התנהלה לאיתי לרגל המלאכה ולרגל הילדים. עד אשר אני לא בסיס. אני עושה את הכל לאט, מתוך מחשבה. אני לא פועל אינסטינקטיבי. לפני שאני פועל, אני שוקל. לפני שהוא הולך להקים את בית ישראל, יושב בישיבה. בגיל 75, הלך להקים את בית ישראל. התבשל. יש מושג שנקרא, אמרתי לחבר'ה, יש מושג שנקרא נישואי בוסר. אתה אומר, זה נישואי בוסר? חתן מוקדם. שלושה ילדים בבית. אבא, אמא וילד. תלמד קודם, תתפתח. אחד הגדולים עבר בדרך לישיבה, פגש אותו ילד מהחדר. אמר לו הרב, אתם אומרים שעשיו היה בלגניסט, טרוריסט היה, אה? תשמע, אני קורא עליו דברים יפים. הוא בא אל יעקב ואומר לו, אל תן לי נעמי מהדור מהדור הזה. אבל יפה, לשון לחייה, אל תן לי נעמי מהדור מהדור הזה. רבותיי, אתם יודעים מה הכוונה אל תן לי נעמי? המילה נע בתנ"ך, אם באת לפה בשביל ללמוד מילה, זה גם טוב. נע בתורה זה לא רק בבקשה. נע בתורה זה מהר! אנא השם, הצליחה, נע עכשיו! אנא השם, הושיע נע עכשיו! עכשיו תעזור לי! המילה נע בתנ"ך יש לה גם משמעות של מיד עכשיו. אל נא רפא נא, אמרת כבר נא, קרא ונא נא, מה זה טפו, שתי נא נא, אמרת כבר נא. אל נא, בבקשה, רפא נא, מה זה נא? מהר, עכשיו תרפא אותי, משלח אותי מצורה. הוא בא מן השדה, הוא עייף, אל איתני, מהר! מן האדום האדום הזה, הכל אינסטנט. רבותיי, שאלה פשוטה, אני הולך. איך קוראים לאומה שלמה לדורי דורות על שם תרשים? זה סביר דבר כזה? איך נקראת על אב ממלכת, ממלכת אדום? למה קרה שם על האדום? על שם תרשים? זה סביר? קורא לאומה שלמה על שם תרשים? אדום, הכל עכשיו. יעקב אבינו, אצלו הדברים הולכים לאט. הוא מבשל את הדברים, חושב על הדברים. הכל מגיע מתוך מחשבה. הוא עושה נזיד עדשים שם, אתה יודע למה הוא עושה נזיד עדשים? סעודת אברהם אבינו מת. באותו יום אברהם אבינו נפטר. לכן עושים סעודת עדשים. ללמדך דלגה חוזר בעולם, חיים, מוות, חיים, מוות. אומר לו עשיו, די, תתקדם, בוא נזקן. 170 וכמה הוא חי, נו, כל מה אני צריך להגיד. 100, אז בא ידיי הוא אומר, ברכה. מספיק, מה אתה מתאמן עליו? כתוב, הוא יושב אוהלים. כתוב בזוהר, מה זה אוהלים? אוהל אברהם ואוהל יצחק. יצחק עובר מאוהל אברהם לאוהל יצחק. חשוב לו לדעת מה אברהם אומר בכל דבר. מה הסברה של יצחק? מה הוא אומר? אלו מה אלו דברי אלוקים חיים. כואב לו. חי. מה זה משנה כמה הוא חי? הוא רוצה את האיש הזה. כמו גמרא מפורסמת, יש לקיש לרבי יוחנן. רבי יוחנן נפטר. יש לקיש נפטר. אז רבי יוחנן התחיל לצעוק ברחובות, איפה אתה ראשון? רבי יוחנן, מרא דארא דארץ ישראל.
שם על פי. ריש לקיש נפטר. אומר רבי יוחנן, הצמידו לו איזה חבותה. כל מה שהוא אמר בשיעור, נותן לו חיזור. הוא אומר, יש לי ראייה לדבריך מהמקרא, מהמשנה, מהמדרש, מהזוהר, מהמריטה. לא יכול להמשיך ללמוד. הוא רצה דעה אחרת, דעה שתחדד אותו. יעקב אבינו רצה גם, הוא בוכה על אברהם אבינו, על האיש הענק הזה, על השקפת העולם הגדולה והרחבה שלו. מה זה זכה? על זה הוא מתאבל, על זה הוא בוכה. הוא אומר, עשו עזוב, תתקדם. העולם ניתן לצעירים, עזוב. בואי סיים, תחזור לשאלה של פתח, לא יכולתי איתה. האם יצחק אבינו ידע מי הוא האיש הזה שנקרא עזרא? אפשר לומר שלא ידע. אמרנו, הוא אדם יותר פסיבי. אין לי שום מסר, אולי יותר מזה. אברהם אבינו מתי שרצו להציע לו את יצחק, כדי מה שהוא אמר. הוא אמר, מה רבי ישמעאל? הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, כי ביצחק יקרא לך זרע. הוא אומר אברהם אבינו, לא, אני מסתדר טוב עם ישמעאל. לו ישמעאל יחיה לפניך, יש לי בן ממשיך. אולי, ככה ככה של יצחק, עשיו. אולי אדרבה ואדרבה, בגלל שיצחק היה יותר פסיבי באישיות שלו, הוא חיפש, מה, יש קולדת, יש לי קולדניק בבית, קולדן בקוידן. צריך מישהו שיקדם את עם ישראל. עם ישראל זה אומה שיש לה מה להגיד בכל תחומי החיים. הוא כל היום יושב בכולל, לא זז, לא, זה לא מתאים לי. אני רוצה מישהו ככה, פרויקטור, אה? זה, אברהם, הוא הכיר את אבא שלו, ידע מי הוא. הוא אומר, הנה, טוב, את עשיו, דמות דומיננטי, עוד הולכת, עוזרת, עוד עוצאי, תדרת את העולם, זה מתאים לי. או שלא, אפשר להגיד את הקיצוני. הוא ידע בדיוק במה שעושה. ידע בדיוק. שאנחנו פעם בדיוק מאחד הגדולים, תשמע יונתן, תבוא תאמין. כתוב בפסוק יצחק, אוהב את עשיו, נכון? כתוב יצחק אוהב את עשיו, נכון? לא! תגיד לי, דודי, אבא, בעזרת השם, ארוך רבות. תגיד לי, אבא אוהב את הילד שלו. כי? לנו. אבא אוהב את הבן שלו, כי? צריך הסברים למה אבא יאהב את הבן שלו? זה משהו שדקדוק מעולם לא שמענו, מעולם! רבקה אוהבת את יעקב. נכון כתוב, ויאהב יצחק את עשיו. אומרים לך הסבר, תחזיק חזק. אתה יודע למה? צריך הסבר למה אבא יאהב את הבן שלו, צריך תירוצים. אבא אוהב את הבן שלו כי! אבא אוהב את הבן שלו אף על פי שהוא שגע אותו, מתקשרים אליו כל לבית ספר לבוא. סיבה. רבקה עוד את יעקב, לא צריך הסברים. תירוצים, כי הוא למדן, כי הוא תמיד חרב. לא צריך הסברים, זה הבן שלא אוהב אותו. לפי זה, אולי באמת ידע בדיוק מה, ואם האיש לא עשה. אבל אומר עכשיו רבותיי, יצחק אבינו, אני יותר חסיד. אני עכשיו נמצא עם הפלישתים, מי שיקרא את כל הפרשיות שם. חפרו בעב, עסק, סגור. פנו עוד בעירות, סתנה, סתמו. אומר, כשאתה עשיו, אני הולך פה להסתבך פה עם אנשי המקום. אני צריך איזה ג'אבר אחד שיעזור לי. אני מקרב אותו. הוא לא מאמין שימשיך, הוא כל היום בציד. הוא לא מתאים להקים את בית ישראל. אבל אני צריך אותו, למה אני צריך אותו? כדי שיהיה לי שקט. אמריקה, קטנה, אני צריך. אני צריך אמריקה, הוא אמריקה בשבילי. לפי זה הוא ידע הכל.
כי אתה בדיוק עם יש לו עצר. זה דרך שנייה. אבל הדרך רבו ישראל, כי אני יודע, כי הדרך האמצעית, שהיא מיישרת המון דברים, והיא הנקודה של הפרשה. יצחק אבינו תפס, בניגוד לאברהם אבינו, ישמעאל, רבותיי, הוא בן השפחה. הגר היא הייתה שפחת שרה. רבותיי, נתקר. אותו אימא, אותו אב. אני פעם אמרתי, בהתקרון היה צריך להיות בן אחד. היו תאומים. תאומים זה חריג מהטבע. בטבע אין תאומים, בטבע יש איש אחד. איש אחד עם שתי הכוחות ביחד משולבים. גם הכוח הארצי וגם הכוח הרוחני. אומר יצחק, יעקב, תלמד, ועשיו, תעבור. תקחו ביחד. בבחינת יששכר וזבולון. מה אתה אומר על זה? ככה הייתה התפיסה של יצחק, לכם שניהם, שניהם בית ישראל. שניהם ראויים לברכה, כל אחד בברכה שלו, כל אחד בכיוון שלו. עד פסוק אחד בלב הפרשה, שהפסוק הזה יצר מהפך שלו. כתוב שהוא נכנס עשיו, אחרי שהוא אומר לו, מי אתה? הוא אומר, אני עשיו, שלחת לי, קום תאכל, בוא קום תאכל. ויחרד יצחק חרדה גדולה מאוד ביומר מיפור הצצאי ויבלי והרוחה מכל יתנו תבוא ועבר חיה אותו ברוך יהיה. מי שיודע קצת עומק טעמי המקרא, טעמי המקרא זה לא סתם פה תקעו איזה זרקה ופה זה שלשלת. טעמי המקרא זה עומק הסבר למה שמתרחש פה. מי שיודע לקרוא כמו שצריך, כשאתה שומע את המקרא אתה נכנס לסיפור. ויש שם את הפסוקים המלכים, יש מלכים, משרתים, כל מיני סוגים של טעמי המקרא. רבותיי, כל כך הפסוק הזה טעון, גם המילים טעונות וגם הטעמים, מלכים. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, מה קרה? אז ברכת את הבן הקטעי לפני הברו, צור, מה קרה? חרדה? אתה מה זה חרדה? זה כדורים של חרדה. ולא רק חרדה, חרדה גדולה. יש מנורות, יש מדינה, יש כלכלה, יש צבא! אבל מתוך מה אתה עוד פועל את כל הפעולות? מה המינימום שלך? יש אחד שהוא יהיה גם בשר וגם יעקב. הוא מחופש בידיים שלו. זה הדמות שעומדת מול יצחק אבינו. הוא עם ידיים ובשר. הכל כל יעקב. זה האיש. אין שני אנשים. זה יעקב עם ידיים בנעשה. זה האיש. הוא ממשיך אותי. זה ראה מקדש. הפנים, הכל. מאיפה יוצא הכל? זה יעקב אבינו. זה 74 שנה לא זז מהישיבה. 14 שנה בשם בעבר לא זז רגע. כדי שעדיין יהיו די עשה, שהפעולות יהיו פעולות של קודש, כדי שזה יבוא מתוך הכל כל יעקב. וזה הכי של המשרד. לדעת לחבר קודש וחול. הכי קל להיות במנזר, להתנתק מהעולם, זה הנצרות. לא מתחתים. אתה עובר שם, אתה תדבר. כל העולם לא מתאים, להתנתק מהעולם. האסלאם, בהמיות! עם ישראל, את היכולת לחבר שמיים וארץ. זה הכי קשה. זה הכי קשה.
הכל בקדושה. להתחתן ולחיות בחיי קודש. ללכת לצבא ולא לנקוד אחרי חודשיים, אני רוצה כבר לחזור. לא הבנת כלום למה אתה הולך. לעסוק בכל ענייני החיים הארציים. אבל מתוך מבט אחר לגמרי. מבט של שליחות, מבט של ארץ ישראל, מבט של עם ישראל, מבט של אור השם שאני רוצה לגלות בעולם. רבותיי, זה התולדות, זה הפרשה. זה המלחמה שיש פה בפרשה. מה הולך להיות? מה יהיה על העם הזה? מה יהיה? הפרשה הקודמת הסתיימה כשאברהם אבינו משלח את ישמעאל. לפני שהוא, עוד לפני, וישלחהו. הלך אותו. לבני הפלגשים של אברהם נתן אברהם את אורנו לשלחם מעל ישראל ולא בודו רכב מהמרץ קדש. מתחילה פרשה פרשת יצחק, אני תעודו יצחק. שניים, מי ימשיך? מסתיים את הפרשה רבותיי. וילך עשיו וישמעאל. הבירור, מי הולך להיות ממשיך? רע, בסוף הפרשה. וילך עשיו, וילך עשיו אל ישמעאל. הקליפה מתחברת לקליפה. ואז, אחרי כל זה, יוצא יעקב אבינו לבאר, ואז ויצא יעקב מבאר שבע. אחרי כל משהו רחץ, משהו למד, 14 שנה בשם בעבר, מתוך זה הוא הולך להקים את בית ישראל. מתוך כל ההבנות הגדולות האלה, מתוך הלימוד. מזה הוא קם ופועל ויוצר. מה אתה מתנהג כשהוא יצא מהישיבה? מה אתה מתנהג? מה אתה מתנהג? הוא לא יודע עכשיו, מה אתה אומר? מה אתה מתרגש מזה? הוא יצא! שיצא לך, היו טובים, גם עשיו יצא! תתבשל, תעמיד בעצמך, תגדל. אחרי זה, בסופו של דבר, ראים מי בפועל הוא זה שבסופו של דבר הקים את עם ישראל. דווקא אותו אחד שהיה האברך בישיבה. 14 שנה נשאר בבית מדרשו, שלא ישב רגע חזר עובד. מתארים לך שם שהוא ישן. כל מה כתוב, יצא כל מה שאומר, ויד נשאר, תודה רבה. ויד נשאר, סתם ישן, לא? לא, פה ישן! עד עכשיו לא ישן! רבותי, המלחמה התחילה כבר מבטן. והתרוצצו אבנים בקרבה. לא שציבו קצת היום, אבל אני מסיים, רעיון אחרון. ויתרוצצו אבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי בטלת עם הראש הראש. כתוב שהיא לא ידעה את נפשה. מה זה ויתרוצצו אבנים בקרבה? מה אפשר? ברור שהתרוצצו, אבל אם יש לאדם אישה שנתתי לו בבטן, אז הוא זז קצת. לא, אמרו לה, לא סיפרו לה שכנות שזה נורמלי, את בסדר? מאיפה חז"ל הוציאו את הפשט הזה שהייתה רוקרקת? שוב בחירה, אמרנו, לא חייב. חז"ל ידעו שהיא עוברת בבית מדרשו של שם בעבר, יעקב רוצה לצאת. באמת, הוא עבודה זרה, עשיו רוצה לצאת. אבל תרוצצו אבנים בקרבה. צריך לציין את זה. זה פשוט מורתי, אני מוגזב, עובר, מסתובב. כנראה שיש פה משהו לא נורמלי. היא הבינה שקורה פה משהו לא נורמלי. ואולי באמת היא הבינה שמדובר פה באחד שהוא פוסע על שני הסעיפים. גם עבודת הרב וגם ישיבה. ישיבה עם סמך מין. אתה מבין? זה עולה ביד לה. אז זה לא יכול להיות. למה אני דל הזאת? למה אני יולדת יצור כזה? מזגזג? איפה הוא? בישיבה? בסמך מין? אחרי שהודיעו לה שיש לה שניים נרגיעה. למה היא נרגיעה? ופה חידוש עמוק. למה היא נרגיעה? אומרים לה שיש לה משיב עם אחד, הולך לעבודה זרה. אבל זה אמרה, לפחות אחד, 100%, לא מבולבל. עדיף אחד מבולבל, ואחד לא מבולבל, ואשר אחד שוגע לגמרי, עומד את השם בשידור. גם ישיבה, וגם, לא יודע מה, אלכוהול, ריקודים פה למה, לא יודע מה זה. הוא לא מבורא איתי. שאלו המפרסים, רבותיי.
מה יעקב אבינו רוצה לפרקס לצאת החוצה? כתוב הגמורה בנגדה למד, שיש מלאך שמלמד את התינוק כל התורה כולה. מי התחלה בשביל? התינוק יוצא, משקחים את זה לי. לא, תשאל, למה נימדת את המשקח? רושם! שהרושם יהיה קיים בו! ושהוא ילמד, זה יהיה לו בחינת חזר. אז תגיד לי, מה הוא רוצה לצאת? יש לך פה מלאך מלמד אותך. מה אתה צריך ללכת לבית המדרש? אז שני תירוצים, בזה אני מסיים. תירוץ אחד. הרמב"ם כותב בהלכות דעות, וכן בספרו מורה הנבוכים. הרמב"ם אומר שאדם הוא יצור מדיני בטבע. אדם הוא יצור חברתי. הוא מושפע מהסביבה. עד כדי כך עשו פעם איזה מחקר. הכניסו לתוך חדר 10 אנשים. לתשעה סיפרו מה הולך להיות. לעשירי לא סיפרו. עמד המרצה, כתב על הלוח, 2 קווים. קו אחד ארוך, קו אחד יותר קצר. התחיל המרצה לשאול 9 אנשים. עכשיו, איזה קו יותר ארוך? כולם פה אחד אמרו הקצר. בלי להגיד, לא, בלי להזיז אף אחד. שאלו את העשירי. הוא אומר, תראו, מהסביב שאני נמצא, נראה לי שזה. הוא אמר, גם הקצר ארוך! הוא אומר, תגיד לי, מתי השתגעת? אתה לא רואה מה אתה ארוך, אבל תשמע, כולם אמרו, עכשיו זה נקרא לי משהו. הוכיחו בעלי שאדם הוא יצור חברתי. הוא פועל על פי הסביבה שלו. כל אלה שמבולבלים, למה אותי מעזר? לא 3 נקודות. אדם הוא יצור חברתי. אדם הוא פועל לפי הסביבה שלו. אז מה שלא קם על התפילה, אז הוא יקום. אז אם יש לנו ישנה עד 10, אז הוא ישן עד 10. ייתן מכה לשעון, גם הוא יקנה שעון, וימשיך הלאה. אומר המפרשים, יעקב אבינו אומר, גם אם המלאך, יש מלאך, נכון, אבל מה החברותא שיש לי לידו? מה שרו לי מיד? לכן הוא רצה לברוח משם, גם אם יש לו מלאך שמלמד אותו, ובאיזה אווירה הוא נמצא, באיזה אטמוספירה הוא חי, עם עשיו, רוצה ללכת לעבודה זרה? זה אחד שמתרצים, זה מה שהביא את יעקב ולא לברוח. זה משל בשבילנו. תירוץ השני, וזה מתאים לגרם מבין להגיד, אומר הגאון, אם אני יש לי פה מלאך מלמד את כל התורה כולה, אני לא מתאמץ. אין לי עמל, אין לי השקעה. ככל שאתה עומד יותר, אז התורה הופכת להיות יותר שלך. כשאתה הכל מקבל עם כפית, עם שוטנשפל, או עם טיבקה, או עם שטנזלס, או לא משנה מה. זה נשאר פחות חרות על ממך, ופחות את שלך. לכן אומר יעקב, אני אתן לי לברוח מפה, אני רוצה להתאמץ, לראה את המדרש! לא לקבל מן המוכן! אני רוצה להשקיע, אני רוצה לעמול! העמל וההשקעה זה מה שמחולל את המהפך ואת השינוי בירושלים. דיברנו פה אולי 1% מהפרשה, אבל בעזרת השם, עוד